טל קיבל טלפון מארצות הברית שאבא שלו נמצא במצב מאוד מאוד לא טוב. אבא של טל כבר היה קצת יותר מחולה. לאחר דיון החלטנו כמובן לתת לו, לאפשר לו לטוס לארצות הברית לראות את אביו. אפילו לא היה שום מילה על טיסה. ידעו, תשמע, אבא זה אבא, וקרה משהו שקרה. ובשבילי, 10 שנים, אני עומד להתגשם את החלום הזה ולמלא את האתגר הזה, וקרה משהו קרה, אבל אבא זה אבא. זה היה טל. טל לקח על עצמו את כל הקבוצה. טל זה, חבר'ה, טל זה יחיד בדורו. הצוות המקצועי לא חשב פעמיים, לא ניסה לשדל אותו, להישאר בכל זאת. אף אחד לא ניסה את זה. היה מעל יכולת של האדם להגיד לו, אל תיסע, אבא שלך במצב הזה ואתה אל תיסע את השאלה בזה. היה מעל. הייתה שאלה, האם טל ברודי יספיק לחזור ולהגיע לבלגרד ולהשתתף במשחק? אנחנו ידענו שטל מול הגיע היה מאוד מאוד חסר לנו, כי הוא היה שחקן מפתח. We start to think about what each one has to do individually to make up for that. We're losing our captain. רלף, המאמן, לקח בחשבון שהוא יצטרך לשחק את המשחק בלי טל ברודי. באתי לאבי שהוא היה בטיפול נמרץ, חיכיתי עוד יום אחד לראות מה קורה. פתח את העיניים, הוא היה מופתע שאני פתאום שמה איתו, ובסוף הדבר הוא אמר לי שאני אגזור, אבל הוא ידע מה בדיוק קורה בבלגרד, לגזור לקבוצה. נסעתי לשדה תעופה, והרגשתי טוב שאני אגיע מספיק חזרה, ופתאום בדלפק, ביוגוסלאביאן איירליינס, JAT, אמרו שאני לא רשום, שאין לי כרטיס. אני אמרתי, לא יכול להיות.